שלום, מיכאל דושינסקי, אור לחי בחסלב, מוצאי י"ז בחסלב, י"ז זה טוב בחסלב, 17 בחסלב, זהו תאריך פטירתו של דודינו היקר הרב ירחמי לעקב דושינסקי, שאשר מספרו אנחנו קוראים כבר במחזור השלישי, מספרו בעקבי פרשיות, שם בעקבי יש לכם אותיות יעקב, שמו היה הרב ירחמי ליעקב, ובכינויו בהונגרית, באנגלית יוג'ין, שיוג'ין הגרסה הונגרית שלו זה ינה, אז במשפחה הוא נקרא דוד ינה. והוא היה אב בית הדין בדרום אפריקה, ונפטר לפני זמנו בגיל 70, שאחרי שהוא זכה לעלות ולהתיישב סוף סוף בארץ הקודש, כפי שהיה חלומו מתמיד, אבל לא הספיק לגור בה הרבה זמן, אבל קיים את צוואתו של עלייה לארץ, אחרי שהוא בעצמו העלה רבים רבים, גם מארצות הברית, אדמו"רים וחסידיהם, שהוא יזם את הקריות שלהם וטיפל בהבאתם, וגם קריית ססוב בובו ועוד אחרות, וצאנס ובית החולים לניאדו וכו', והוא גם אלא במשך כל השנים דחף אנשים לעלייה ארצה מדרום אפריקה או ממקומות אחרים, והרבה ממעריציו עדיין חיים וגם לומדים את תורתו, וגם אנחנו מנסים להעביר את זה לדור הבא. אז לא פסק פומי מגרסה, אבל פיו מללמוד, מלימוד, אבל גם כאשר הוא פסק מללמוד והיה מלמד, הוא מרצה או נותן שיעור או נאום באיזה 7-8 ספרות, היה עושה את זה בצורה כל כך נפלאה, שאתה ישבת פעור פה ופקוח אוזניים כדי לשמוע ולא להחסיר אף מילה שכל מרגלית שיצא מפיו, בקיאות, גאונות, חריפות ויופי של בניין של מאמרים. הספרים שלו הם בעצם חומר לדרוש, ובדרך כלל צריך להסביר הרבה מסביב ואפשר לפתחם. אוקיי, בוא נראה מה הוא עושה בפרשתנו במאמר השלישי שלו. הכותרת, פרשת וישלח יעקב מלאכים. אז כאשר יעקב שולח את המלאכים, הוא אומר לו, שולח אנשים לפניו, הוא אומר להם, כך תגידו לעשיו, לא, עם לבן גרתי, ואחר עד עתה. כולם מכירים את היפה, את החרוז הזה שלמדנו כשהיינו ילדים, עם לבן גרתי, בתרי"ג מצוות שמרתי. גרתי זה, איך אומרים, גרתי זה אותם אותיות של תרי"ג, אז אף על פי, ולא למדתי ממעשיו הרעים, אז אף על פי שהוא גר אצל לבן, הוא כל הזמן נשאר שם, כמו עם ישראל בגלויות שלו, כל הזמן עם המחשבה לעלות ולעזור לארץ, ואנחנו כולם בניו של יעקב ישראל, וגם שמרנו לעצמנו מכל ההשפעות של הגויים מסביבותינו, ולכן אנחנו, וגם לא פחדנו, היה לנו פחד מהם כשבאים לרצוח אותנו בגטאות שלנו או בכל מקום, אבל לא פחדנו על נפשותינו, על נשמתנו היהודית, פחדנו על גופנו ששומר את הנשמה היהודית, וזה היה בגלות. עכשיו בואו נראה, זה קצת מעטפה שלי לדברים שאנחנו הולכים לקרוא. מי מפחד ממי? מי צריך לפחד ממי? יעקב מעשיו ועשיו מיעקב. יעקב עכשיו הולך לפגוש את עשיו כשהוא עובר ומגיע לגבול של המדינה הזאת, שבה עשיו היה במשך כל השנים, וגם עשיו זכה בכיבוד אב ואם של יצחק ורבקה, הוא כבר לא זכה, הוא היה למעלה מ-20 שנה שם בגלות. כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי, אומר בעל התורים, רבנו יעקב, גם שמו, בעל התורים, בן רבנו אשר, אשר חיבר את ארבעת התורים שמהם נבנה השולחן ערוך, אור החיים יורד היה חושב משפט אבן העזר, הוא גם כתב פירוש פשעתי על התורה, שנקרא פירוש התור על התורה, אבל יש גם בעל התורים שמודפס בחומשים הישנים, שבו יש גימטריות ורמזים כאלה לפי המסורה. מפרש בעל התורים, כתוב במסורה, גרתי ב' במספר. הכוונה פעמיים, סופרים, כמה פעמים גרתי יש בתנך.
אחה, פה זה אחד, עם לבן גרתי, ואידך, אויה לי כי גרתי משך. בואו נראה מה זה אויה לי כי גרתי משך. קוף קף. היום בבוקר שרתי באיזושהי ועידה בינלאומית חשובה למען חופש דת, את קוף קף א', אשא עיניי להרים. בואו נראה מה זה קוף. פרק קוף קף, שזה הראשון בשירי המעלות, שיר המעלות אל אדוני בצרת עלי קראתי ויענני. אדוני הציל הנפשי משפת שקר מלשון רמייה. זה לבן. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמייה? חיצי גיבור שנונים עם גחלי רתמים. ואז ממשיך. אויה לי כי גרתי משך. מה זה משך? שכנתי עם מעולי קדר. משך, משך גם משך ותובל. משך זה בבל. רבת שכנה לנפשי עם שונא שלום. אני שלום וכי אדבר הם על המלחמה. וואו, כמה שהפרק הזה אקטואלי. בכלל, כל הפרק זה אקטואלי. משך אם זה בני יפת במלכות פרס ויוון ומשך. כך מביא רשי. טוב, אז אוהלי קדר זה גלות יוון ורומא ומשך וקדר זה ערבים. אוהלי קדר, אלה שגרים באוהלים. טוב, מפרש בעל התורים. גרתי בית במספר החה, כאן. בפרשתנו, וידך, אויה לי כי גרתי משך. בשביל שיעקב ירא מעשיו, וקראו אדוני, ואתה באתי אל אדוני, והקדוש ברוך הוא יבטיחו כבר, ושמרתיך בכל אשר תלך, בגלל זה גרם לבניו שנעשו גרים בין האומות. כך אומר פירוש אחד. דבר אחר, גרתי, אותיות תגרי, שהייתי עושה עם לבן, בזמנים שהייתי עם לבן, היה לו אמי טיגרי, טיגר. הוא קרא לי טיגר, אני קראתי אליו טיגר, אנחנו רבנו אחד עם השני. אז תדע לך, עשר, ואני איש ריב ובעל מלחמה, וכל זה כדי להפחידו. זאת אומרת, המאמר הראשון הוא שיעקב הוא ירא, והשני הוא ירא מעשיו, הוא קורא או אדוני. ואויה לי, כי גרתי משך, אוי ואני כבר גרתי כבר. אז הוא אומר, בגלל זה שהוא עשה כך, אז הוא גרם לבניו שיהיו גרים בין האומות. צד שני, יש את ההפוך, שיעקב הוא זה שמפחיד את עשיו. אז הוא אומר, יש בו ביעקב כושר לחימה. הוא אף הוכיח את עוזו וגבורתו במשך קורותיו. וואו, איך האקטואליות. ברם, אם הייתה על הסביבה חיטת אלוהים, לא רדפו אחרי בני יעקב, וכתוב בהמשך, והיא חיטת אלוהים, ולא רדפו אחרי בני יעקב. אז זה היה כשהיה חיטת אלוהים, כשהייתה מה שנקרא הרתעה, הפחדה. אולם אם הייתה חיטת הסביבה על בני יעקב, הם הפחידו אותנו, או אז ונהי ואיננו כחגבים, וקראנו לאויבינו, אדוני. לבן למד, כשיעקב היה אצלו, שיש בנו כוח התגוננות אם מתגרים בנו. וזאת יש גם על הסף של ימינו לדעת. זה מה שהוא בא להגיד שם יעקב לעשיו, יעקב אבינו לעשיו, אבי שונאינו. וכאן, עשיו של ימינו צריך לדעת שיש לנו כוח אם מתגרים בנו. אימאלה, כמה זה אקטואלי. ובעיקר עלינו עצמנו לזכור ולדעת, כי הקדוש ברוך הוא כבר הבטיחנו, ושמרתיך בכל אשר תלך. ולכן אין כל פשר לכך שנתלונן, אויה לי כי גרתי משך. אז מה, גרנו בגלות. אין צורך למרוד באומות כדי להכיר את ערך עצמנו. ורק אם נכנה את עשיו בשם אדוני ונקבל את מרותו הפיזית, הרוחנית והפסיכולוגית, אזי נהיה חלילה כגרים בין האומות. יש כאן דבר נפלא נגד האנטי-ציונים. הרי הם אומרים שאסור למרוד באומות, שזה אחד הדברים שאסור לנו לעשות, ולכן אסור לה היה להקים את התנועה הציונית ולעלות ארצה מדינת ישראל כנגד האומות עד שיבוא המשיח. אבל הוא אומר, לא, זה לא מרד, אלא פשוט אנחנו מתחילים להכיר בערך עצמנו. אם אנחנו מכירים בערך עצמנו, אז אנחנו היעקב הזה, שהוא עושה חיטת אלוהים, הוא איש ריב ובעל מלחמה, והכל כדי להפחידו. זה מה שאנחנו עשינו כשהקמנו את התנועה הציונית ואת מדינת ישראל ואת צבאה המפואר. אז שנזכה כולנו שננצח במלחמה הזאת, וגם לא נקבל לעולם את מרותם הפיזית, הרוחנית והפסיכולוגית של אותם גויים,
ולא נהיה כגרים בין האומות, אלא עצמאים ומנהלים את חיינו כפי שצריך לפי תורתנו הקדושה. אמן.